אני הייתי ואת המדעתי עם פתיחת קופסה. הנה חברת יומת ווין שלחו לי שוב קופסה לפתיחה וסרטון בשבילכן. אז זה, מי שלא יודע, זה קופסה מלאה דברים יפנים חמודים והכי קוואים שיש. הישר מיפן, כולל את כל הקופסות האחרות שהם עושים, כי זה חברה מיפן. אז אתם מוכנים? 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 זה קוואי! וזה מגיע לישראל. כן, כל הקופסות האלה מגיעות לישראל. יש קוד הנחה, תיאור בכתיבה תמיד פה למטה. פעם הקופסה הגיעה באריזה חדשה ועיצוב חדש, בא לי כרטיס פה, אין יותר את הספר. אז זה אומר שאנחנו צריכים להיכנס לאתר ולבדוק על המוצר עצמו. אז אני צריכה רק טלפון שהוא לא פה. שלום מייטוש, מה את עושה? את עושה לי בוקר טוב? כן? בוקר טוב, אני מדקת משהו בטלפון. רוצה להיות פה? איזה מתוקה, תראו אותה. אני יושבת ככה. שנייה. אופסי. הצלחתי להיכנס, אז אומרים לכם להיכנס לאתר, יש לכם קוד, לשים את הקוד ואתם תראו מה יש בתוך הקופסה וגם מסבירים על כל פריט. אז הנושא הפעם הוא הלווין, תראו הלווין. טוב, בואו נראה, דבר ראשון, אני רואה פה סקווישי של הלווין, הלו קיטי הלווין. בואו נעשה את זה, נפל, תראו את זה, סקוויש. זה הלו קיטי ג'קלנטר דונאט הלווין. וואו. וואו, זה סקווישי נעים. איזה יופי. ממש, ממש איתי כזה. אבל כן, קיבלתי משהו מדהים. אני הולכת לשים את זה על התיק שלי. זה נראה גם טעים. הכל פה נושא הלווין, כל הדונאטס. וכינוכים הם הלווין, גם USJ הלווין וטוקיו דיסני הלווין. הבאם! בואו נתחיל עם פלאשי. משהו אחר. תראו אותו. תראו, אוו, כזה נעים. יו, איזה פלאשי מושלם. תראו אותו נעים הזה, הוא כדור קטן וחמוד. יש פה גם חתולים וכלבים כנראה. אני קיבלתי כלב לב, כלב לב חמוד. הבא! אני לא פה עוד פלאש, בנראה מה זה. אתם שומעים? יואו, זה כזה קוואי, תראו את זה. תראו, אפשר לפתוח פה ולהשתמש בו כמו תיק קטן כזה פה. איזה חמוד! אני משתגעת. איזה חמוד זה. אז כשאני אלך לארקדיה, אני יכולה פה לשים את כל המטבעות שלי ולשחק בזה. ואיצי פה יוצאת. איצי, בואי. בואי. בואי, איצי. בואי. מייטי, מה זה מקנה פה למטה? העיצוב של השרשרת הזאת עם דמויות נורא נורא פופולריות פה, קוראים לזה סומיקו גורשי. ככה קוראים להם לדמויות. הן דמויות ממש קוואיות, פופולריות פה ביפן. אז קיבלתי שרשרת כזאת, נראה לי נשים את הכרטיס הנסיעות שלי, או מחזיק מפתחות. אני אמצא מה לעשות עם זה. ממש קוואי וחמוד. בוא נראה הבא, קיבלתי פתקיות של My Melody. זה תמיד שימושי לי, אני תמיד צריכה פתקיות, תזכורות, או לרשום לעצמי דברים שאני צריכה לעשות. הבא, קיבלתי את זה, היא נראית לי מוכרת, קיבלתי סקורה. מה זה? מה קיבלתי פה? קיבלתי משהו ענקי, ככה זה נראה הפוך. הנה, קיבלתי את סקורה, לוקדת הקלפים. אבל מה זה? זה פילו קייס. בוא נשים את זה על כרית. ככה זה נראה, יש לו הרבה רווח שמה, אבל זה לא נורא, אני פשוט אשים את זה ככה בצד. והנה הכרית שלי, היא כזאת חכבית. איצי, מה את חושבת? את אוהבת את הכרית החדשה? כן. את אוהבת את סקורה? מה מתיק? אולי היא אוהבת את זה, אולי לא. אבל היא תישן על הכרית הזאת, זה בטוח, הן תמיד ישנות על הכרית שלי. וכרית מהממת. הן ממש אוהבות פתיחת קופסה. כל קופסה שמגיעה עליה, הן ממש אוהבות אותה. במיוחד את הקופסאות האלה, כי הן קופסאות קטנות, אז הן מתות על זה.
אין, עכשיו זאת עם הקנה והיא רוצה בפנים. נכון, את נהנית. וזהו, תמודתים, זה כל הסרטון. אני מקווה שנהנתם. תודה שצפיתם. אל תשכחו לעשות לייק אחד ענק. זה ממש יעזור לי. ותגיבו בתגובות. אתם רואים את הסדרה הזאת? אתם מכירים אותה? את סקורה? אצי, את מכירה אותה? כן? את מכירה את סקורה? היא לוקדת קלפים ויש לה תלבשות יפות כאלה ווונד. והיא עושה כל מיני דברים יפים כאלה. לא? רוצה להכיר? שימותק.